מה קורה? תודה שחזרתם. אם אתם חדשות בערוץ שלי, אז היוש, אני טל. אני מדברת בערוץ שלי על איפור, טיפוח, ביוטי, קניות, הורות, אוכל, בעצם על כל נושא שבא לי לדבר עליו, ואני יודעת שהוא מעניין אתכם. אבל היום התכנסנו כדי לעשות סרטון שהאמת, אני יודעת שאתם מאוד מאוד אוהבות, והרבה זמן לא עשיתי אותו, וזה סרטון של מוצרים שסיימתי, סרטון אמפטיז. אז מי שלא מכירה את הסוג הזה של הסרטונים, אני ככה אסביר. אני בעצם מדברת בסרטונים האלה על כל מיני מוצרים שסיימתי לאחרונה, ואני מביעה את הדעה שלי עליהם, ואם אני הולכת לקנות אותם שוב או לא לקנות אותם שוב. ואני תמיד אומרת בסרטונים האלה שהסרטונים האלה מאוד אינפורמטיביים ומאוד מאוד חשובים, כי אין כמו להביע חוות דעת על מוצרים שהשתמש בהם לאורך זמן. ככה את באמת יודעת אם המוצר טוב או לא, אם שווה לקנות אותו שוב, אם לא שווה לקנות אותו שוב. אם אתם חדשות כאן, אני אשמח מאוד שתעקבו אחריי גם באינסטגרם. אני מעלה שם דברים בחיי היום יום, מה אני אוכלת, מה אני לובשת, איך אני מתאפרת וכו וכו וכו. וזהו, אז אם בא לכם לראות איזה מוצרים סיימתי, על מה אני ממליצה לקנות שוב, מה קניתי שוב, מה אני לא אקנה שוב וכל העניינים, אז תשארו לפתיח ופשוט נתחיל בסרטון. אורייד, במה נתחיל? נתחיל באיפור. תמיד באיפור יש לי הכי מעט מוצרים שסיימתי, כי איפור לוקח המון זמן לסיים. קוקו כרגיל מסתובב לי פה על הפרקט ועושה לי ככה רעשים של סטפס, אז אם אתם שומעות דברים מוזרים, זה הכלב שלי קוקו. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל עם המייקאפ של מייבלין. לא פעם ראשונה שאני מסיימת את המייקאפ הזה, אני חושבת שהמייקאפ הזה מעולה לאור שהוא נורמלי, זאת אומרת רגיל או יבש, הוא כן עשיר בלחות. אם יש לך אור שומני אז יכול להיות שקצת פחות, אבל באופן כללי מבחינת הכיסוי שלו, יש לו כיסוי מלא, הוא עמיד, והגימור שלו הוא לא מט ולא מבריק, הוא כזה בין לבין, ואני מאוד מאוד אוהבת את זה. אוף, נגמרה לי הבטריה, אני צריכה להחליף אותך. Fuck my life. אוקיי, אז לענייננו, בואו נחזור למייקאפ. אז כמו שאמרתי, זה לא פעם ראשונה שאני מסיימת את המייקאפ הזה, אני מאוד מאוד אוהבת אותו. האמת שיש לי פה עוד כמה כאלה. כמובן שאפשר לרכוש אותו בכל מקום, בכל פארם, אונליין וכאלה. אז זהו, אני מאוד אוהבת את המייקאפ הזה, הוא גם לא יקר, חושבת שהוא נגיש, זה מייבלין. אז כן, אני ממש ממש ממליצה עליו, וכמו שראיתם קניתי אותו. אוקיי, סיימתי עוד מייקאפ. האמת שזה כאילו, הרבה זמן לא צילמתי את הסרטון הזה, אז זה לטווח ארוך. אני גם אוהבת מאוד לשנות מייקאפ, אם אני לא משתמשת כל יום באותו מייקאפ, לכן אני מסיימת גם כל מיני סוגים של מייקאפים. אוקיי, לא משנה. אני מדברת על ה-HD Liquid Coverage של קטריס. הדעות שלי חלוקות על המייקאפ הזה. אני חושבת שהמייקאפ הזה הוא לא רע בכלל, הוא טוב, אבל הוא לא מתאים לכל אחת. יש כאלה שהוא מתחמצן עליהם, יש כאלה שהוא לא מתחמצן עליהם. אני מאלה שהוא לא מתחמצן עליהם, תודה לאל, אבל הוא לא עמיד עליי. שזה קטע מוזר, כי האור שלי הוא לא שומני. בדרך כלל מייקאפים לא עמידים על אור שהוא שומני, והאור שלי הוא לא כזה, אז זה קצת מוזר. אבל באופן כללי, אני כן חושבת שהכיסוי שלו טוב, הכיסוי שלו הוא כיסוי מלא. הוא יותר נכון בינוני, שניתן לבנות אותו לכיסוי מלא, שאני מאוד אוהבת את זה במייקאפים. יש לו גימור שהוא מאוד מיוחד, גימור סטני כזה, והוא מתאים לדעתי לכל סוגי האור, אולי קצת פחות ליבש מדי, כי הוא לא עמיד עליי וכאלה, אבל אני חושבת שהוא יתאים כזה לאור רגיל. ואם אני הולכת לקנות אותו שוב, לא, הוא לא עמיד עליי, וזה קצת מעצבן אותי. טוב, את המוצר הבא, האמת, סיימתי ממש ממש מזמן, ואני מקווה שלא דיברתי עליו עדיין באחד מסרטוני האמפטיז שלי, כי יש לי נטייה כזאת לשכוח. ואני מדברת על ה-All Nighter של Urban Decay, שזה בעצם ה-Setting Spray. אוקיי, וואו, הדבר הזה, זו גרסה הקטנה שלו, זה פשוט אריזה מוקטנת, אבל הדבר הזה גורם לאיפור שלך להישאר עמיד כל היום. השתמשתי בו בימים מאוד מאוד חמים, ימים מאוד מאוד ארוכים, עם איפור מאוד מאוד כבד,
והוא באמת השאיר לי את האיפור במקום, ואני כן חושבת שאני הולכת לקנות את האריזה הגדולה של המוצר הזה. מה שכן, הבנתי שחברת סקנדינביה, שנמכרת בהיירר, מייצרת לאורבן דיקיי את הסטינג ספרי הזה. אז אני חושבת שאני אקנה בהיירר, כי זה יותר זול, זה מוצר ממש ממש יקר. אז אם זה אותו מוצר, הבנתי שכן, אז עדיף לקנות את הסקנדינביה. אוקיי, מוצר איפור אחרון שסיימתי, זה האיפרון עיניים של מילוקה בגוון שמנת. אני חייבת להגיד לכם שמבחינת עפרונות, מילוקה באמת מייצרת עפרונות עיניים מעולים. יש לי בכל מיני צבעים, ומאוד מאוד אהבתי את הגוון שמנת שלהם, כי לרוב בחברות בפארם, העפרונות שמנת יותר מדי בהירים, וזה נראה לבן בעין וזה קצת פחות מחמיא משמנת. אז מאוד מאוד אהבתי את העיפרון השמנת הזה, ואני בהחלט הולכת לקנות עוד אחד. אני חושבת שזה עולה פחות מ-20 שקלים, עיפרון מעולה, מתחדד. אז כן, כמובן מילוקה אפשר להשיג בסופר. אוקיי, יש לי מוצר אחד טיפוח, לא, יש לי שני מוצרי טיפוח אפשר להגדיר ככה, ואחרי זה גם מוצרי שיער. אז המוצר הטיפוח הראשון שסיימתי, ווואו, ממש אהבתי אותו, זה ה-Urban Defense Blu-ray Shells Moisturizer Cream של קרליין. כן, הקרם פנים הזה, הקרם לחוט הזה של חברת קרליין, מעולה. בואו קודם כל נתחיל בזה שזו חברה ישראלית, היא לא מנסה לבעלי חיים, כאילו איזה פאן, כאילו איזה כיף לקנות מחברה כזאת. אני רוצה לדבר שנייה גם על האריזה. קודם כל מקבלים פה כמות מאוד מאוד יפה של קרם, זאת אומרת שאני באמת מעמיסה אותו, ואני יכולה להגיד לכם שהשתמשתי בו באופן יומיומי, משהו קרוב לחודש וחצי, ובאמת מקבלים פה כמות שהיא יפה. בקרם לחוט הזה יש גם SPF 30, אם אני לא טועה, אני אשאיר למטה את כל הפרטים בתיבת המידע. אני מאוד אוהבת את הריח של הקרם הזה, הוא קצת מזכיר לי את הקרם לחוט של אסתי לאודר על בסיס מלפפונים, למי שמכירה, ואסתי לאודר עולה פי 3 או 4 מהקרם הזה, אז אני מאוד מאוד אהבתי את הקרם, הוא שימש אותי המון, הוא הגן עליי מהשמש כי יש בו SPF. אם אתם לא יודעות אז אפשר להשיג את המוצרים של חברת קרליין גם באתר גילטי, אני אוסיף למטה קישור למוצר הזה, שזה מהמם. אם אני הולכת לקנות את המוצר הזה שוב, בהחלט מאוד מאוד אהבתי אותו, אני לא רואה הסיבה שלו. אני לא יודעת אם אני אקנה אותו עכשיו, אני חושבת אולי בהמשך, כי אני אוהבת לנסות מוצרים חדשים, ואם באמת יש מוצרים שהם כל כך טובים, אז אני פשוט חוזרת וקונה אותם. ובגדול כן, אני ממליצה למוצר הזה, אני חושבת שזה קרם לחוט מהמם. אני חושבת שהוא מתאים לאור רגיל יבש, הוא יכול להתאים גם לאור צעיר לדעתי, בכיף. אור שומני אולי קצת פחות, אבל באופן כללי אני חושבת שהוא כן מתאים לכל סוגי האור, אור ממש ממש שומני אולי קצת פחות. אז כן, מוצר פשוט מוש. אוי, כמעט שכחתי, אני סיימתי את הלסטרין פרש בוסט, שטיפת פיימנטה מרענן. קיצור, מייקל של לסטרין. אני כן התחלתי להקפיד לשטוף את הפה עם מי פה בהיריון, בגלל שבהיריון יש נטייה פשוט לשיניים להצהיב, בגלל שכל המיצי קיבה והעניינים עולים למעלה, אני לא רוצה לפרט לכם יותר מדי, אז באמת זה גורם כל המיצי קיבה האלה לגרום לשיניים להרכיב בזמן ההיריון. בגלל זה גם הרבה פעמים נופלות סתימות בהיריון, נופלות שיניים בהיריון, פתאום יש חורים בשיניים, גם כמובן חוסר בסידן וכל מיני ויטמינים, אבל גם בגלל כל המיצי קיבה שעולים בדרך כלל בלילה ואז גורמים לשיניים להירקב. אז אני עושה מה שביכולתי כדי לגרום באמת לחיידקים ככה למות, והשתמשתי באמת באלסטרין. אני חושבת שזה מוצר סבבה, כאילו נחמד. אני כן מרגישה שאני קם בבוקר עם פה יותר רענן. כן, זה אחלה מוצר, מי שמכירה את אלסטרין אז יודעת, כאילו זה מי פה. ופשוט סיימתי, אז אמרתי, יהיה נחמד לדבר גם על הנושא הזה בסרטון. טוב, מוצרי שיער שאני לא אחפור עליהם כי דיברתי עליהם ואני מדברת עליהם כמעט בכל סרטון עם מוצרים שסיימתי, וזו הסדרה של אלוויב, הדרים לונג.
זעם רכך, אבל השתמשתי גם בשמפו ביחד, שילוב מעולה, מוצר מצוין. אני כל הזמן חוזרת וקונה את השמפו ואת המרכך הזה, הם מעולים. אני לא חופרת, אם אני אקנה אותם שוב, כבר קניתי וכאלה. ועוד חברה שצריכה לשלם לי אחוזים, סיסטר, זו נטורל פורמולה, עם המסכת קראטין הזאת שאני באמת תוכנת עליה, אני משתמשת בה לפחות 3-4 פעמים בשבוע. וכן, אם אני אקנה שוב, כן, כי אני אוהבת את המסכה הזאת, אז לא נתעכב על זה וכאלה. טוב, מוצר שסיימתי כמה פעמים גם, אבל לא דיברתי עליו עדיין, זה התחליב הרחצה, סבון גוף הזה של כיף. זה בריח חלב ושקדים. האמת שערכתי את שאר הריחות, לא נפלתי מכולם, אבל זה סיס. אני מתה על ריחות, יש לי איזשהו קטע עם ריחות, אתם יודעות את זה כבר, אני אוהבת ריח של נקי, ריח של סבונים, וזה בול הריח הזה שמתאים לגוף. יש כל מיני סבונים שמזכירים לך כאלה לרצפה, נוזלי רצפה, סבון בריח פצ'ולי וניל או לבנדר, מזכיר לי ריח של ניקיון לבית, אבל זה ריח של סבון נקי ונעים ונשמר על הגוף ואני פשוט מתה עליו. אז זה ספציפית ממש ממש מומלץ. הוא גם משאיר את האור כזה רך וכיפי. And I love it. בקיצור, מוצר פצצה. ומוצר אחרון, אתם יודעות שאני מדי פעם מכניסה ככה דברים קצת אחרים לסרטונים האלה. לפעמים זה אוכל, לפעמים זה מוצר ניקיון. אבל לי יש לאחרונה אהבה חדשה לאיזשהו משקה. עכשיו, אני בדרך כלל אוהבת לשתות מים, זאת אומרת מים זה הפייבורית שלי, סודה, ולפעמים אני לוקחת איזשהו מיץ ומועד אותו במים, גם כדי לחסוך בקלוריות וגם סוכר, זה לא בריא בעניינים, אבל המשקה הזה פשוט שווה את ליבי. זה ויסוצקי מעלי תה אמיתי, ויסוצקי תה, זה ממש מחליטת תה. יש בו 22 קלוריות ל-100 מיל, גם רשימת הרכיבים שלו סבבה, אני אקריא לכם. המרכיב הראשון זה חליטת תה, מים ועלי תה, 93%. מעבר לזה יש סוכר, סוכר חום, מיץ לימון, מרוכז צלול וחומרי טעם וריח טבעיים. זאת אומרת שמבחינת הרכיבים הדבר הזה עובר אישור שלי. באמת טעים, יש את זה בכמה טעמים, זה ספציפית בטעם אר גריי. יש גם בטעמי פירות, יש גם תה ירוק עם ננה, באמת כולם טעימים, וזה בלי יותר מדי נקיפות מצפון, כי זה כאילו לא כזה משמין וגם לא כזה לא בריא. אז ממש אהבתי את זה והייתי חייבת לדבר על זה גם בסרטון. אז זהו סיסטרס, זה היה הסרטון להיום, אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אתם מכירות חלק מהמוצרים פה שדיברתי עליהם, אם ניסיתם, תרשמו בתגובות, תגידו לי מה אתם חושבות אם הדעה שלכם היא כמו שלי, אולי יש לכם דעה אחרת, אולי חלק מהדברים אתם פחות אהבתם, יותר אהבתם. זהו, תודה רבה שצפיתם מיד עכשיו. אם נהניתם מהסרטון, כמובן לא לשכוח להשאיר לייק ותגובה למטה לפני שאתם עוזבות את הסרטון, ונתראה בסרטון הבא, סיסטרס. צ'או!